ערב טוב. כל צלמת ומפגינה יודעת שלא פעם בפעולה אקטיביסטית יש מגע עם המשטרה שמפעילה לעתים אלימות. בחרנו לפתוח את הערב בקליפ שהכין ערן ורד, אשר מציג את המפגש הסוריאליסטי משהו בין המשטרה לתקשורת העצמאית. מה, אתה מפריע, מה זה מה? למה אין לך תעודת עיתונאי? תדעו שלהיות שוטר זו עבודה מסוג אחר. איזה מין דברים עוברים עליו. יש הנחיות בסוף. למה עיתון הוא למשמרת גם בכל הלילה לא נרדם, כדאי לו שיצא מן השגרה. השעון מצלצל ו... צריך כבר לקום ב-4 בבוקר ואני עוד רדום. מחשב בשקט. כי רק עכשיו מתחיל היום, צריך לרוץ משם לרוץ לתחנה, המוקדנית שוב לא עונה. עוד פעם אתה. לך מכאן אחורה, אני אומר לך, אני לא צוחק איתך. כל החיים שלכם אתם תסחקו את היום. משטרת הנדל"ן. משטרת אולמרט. תדעו שזה בגלל שלהיות שוטר זה עסק ללוקן. בכלל לוקן. תדעו שלהיות שוטר זו עבודה מסוג אחר. איזה מין דברים עוברים עליו. אל תבלבל את המוח. אין כהיום. תעודת עיתונאי. נוצרה בעיה, הסיור במקום. אסור לצלם. ואם יש משהו מוצם, מיד יגיע הימם. ותוך שניות, הכל נגמר, להיות שוטר, זה האתגר. היינו שזה בגלל, שלהיות שוטר זה עסק ללוקל. רוצה אני אעצור אותך? בכלל לוקל. היא נציגת משמר הגבול. להיות שוטר, זה גדול. להיות שוטר. אתה תעשה מה שאומרים לך. תמיד להיות שוטר. להיות שוטר. זה גדול. להיות שוטר. אתה יכול. מי אתה? אני אזרח. תדעו שלהיות שוטר זו עבודה מסוג אחר. איזה מין דברים עוברים עליו. אני לא רוצה שנעכב אותך, נכון? משטרת אולמרט. הייתה, רוצים שאני אהיה הפנים של המדינה. ערב טוב לכולם, אנחנו שמחים לארח אתכם במפגש הזה שהוא מחווה לתקשורת העצמאית, יוזמה משותפת של הגדה השמאלית והטלוויזיה החברתית באינטרנט. הערב הזה הוא למעשה, אחת המטרות שלו היא להוות מחווה לפעילים חברתיים שתורמים לתקשורת העצמאית. אנחנו נפגוש בכמה מהם הערב, כשהמטרה של התקשורת העצמאית, כפי שחלקנו רואים אותה, היא לשנות את הסדר החברתי בישראל באמצעות תקשורת. אנחנו רוצים לציין, ואנחנו נתייחס לזה בהמשך הערב, כי אחד החברים ישראל פוטרמן, שהסרטים שלו הוצגו בטלוויזיות החברתיות השונות, נפצע אתמול ברגל מירי של כדור גומי במהלך ההפגנה בבילעין. מי שלא יודע, ישראל הוא פעיל קבוע בהפגנות האלה, הוא לא יכל להגיע, אנחנו מאחלים לו החלמה מהירה. החלק הראשון ישולב גם ממצגות וקטעי סרטים שאנחנו נראה, ומהרצאה של דוקטור פיטר למיש ובטי בן בנישתי. החלק השני יוקדש לפאנל של פעילים חברתיים, ובחלק האחרון אנחנו נקיים את טקס הענקת אותות ההוקרה שלנו. אנחנו נתחיל עכשיו בכתבה שהופקה בשנת 2007 בטלוויזיה החברתית, כתבה שניסתה לסכם את המאבקים החברתיים המרכזיים שהיו בשנה שחלפה. הכתבה נוצרה מכתבות רבות שיצרו פעילים רבים, שרובם יושבים איתנו כאן הערב. בשנה האחרונה היינו עדים למאבקים חברתיים רבים שהונהגו על ידי אזרחים וארגונים חברתיים.
מאבקים במלחמה, בכיבוש, בהפרטה, בגדר ההפרדה, בקשר בין הון, תקשורת ושלטון, ומאבקים למען זכויות אדם בסיסיות. ניתן לסמן את השנה האחרונה כשנה שבה התקשורת התעלמה מהמאבקים החברתיים. במקומה מרדפה התקשורת אחר ספינים תקשורתיים כדי לעמוד בדרישות הרייטינג של תאגידי התקשורת המשרתים את בעלי ההון ואת האינטרסים של השלטון. אפשר בהחלט לומר שהשנה התקשורת, כלב השמירה של הדמוקרטיה, פעלה לשימור האלימות של הכוחות המאורגנים במדינה, ההון והשלטון, כנגד רוב האזרחים. אנחנו הולכים בצורה מסודרת למקום שבו מתחילה ההפגנה בשדרות בן ציון פינת המלך ג'ון. ההשתקה הגדולה מכל נעשתה עם תחילת מלחמת לבנון השנייה. התקשורת שהצטרפה כשחקן ראשי במלחמה השמיע קול אחיד שמצדד במלחמה והציגה בנחרצות את הנחיצות והחיוניות של המלחמה. הטלוויזיה החברתית הייתה הגוף היחידי בישראל שנתן במה תקשורתית ונוכחות לקולות המחאה הרבים שהושמעו כנגד המלחמה כבר בימיה הראשונים. כתבות שהפקנו נדרשו ופורסמו ברחבי העולם, אך ערוצי התקשורת הישראלים בחרו להתעלם מהצגת קול מחאה זה. בלבנון בעזה חיילי צה"ל לוקחים חלק בפשעי מלחמה. אנחנו קוראים לחיילי צה"ל מפה, אל תיקחו חלק בפשעי מלחמה. אני רוצה להגיד לכל הסרבנים והסרבניות שבבתי הכלא הישראלים שאתם סוחרי החופש, למען החופש של כולנו, בשבילכם אנחנו כערבים, כאזרחי מדינת ישראל, עדיין מאמינים שיש לנו מקום כאן משותף ואפשר עדיין לחיות ביחד. עם שוך הקרבות תיעדנו שימועים ציבוריים שקיימו ארגונים חברתיים. המטרה של השימועים הציבוריים האלה זה להביא את הקולות של האזרחים מהשטח ובעזרתם להביא לתיקון ולשינוי מדיניות ולהבטיח את תיקון העוולות שקיימות היום בעיקר במדיניות החברתית-כלכלית במדינה. הכל נשחט לי, ממש כל החדרי שינה, כל הכלים, כל הציוד, הכל הלך. פיצו אותי 20,000 שקל. משימועי כוכב הצפון ניתן להיווכח כי רוב הארגונים החברתיים לא הביעו עמדה ברורה נגד המלחמה. הארגונים שמכנים עצמם החברה האזרחית בחרו להיצמד לאווירה הכללית שעסקה במחדלי המלחמה והצביעו על תהליכי ההפרטה כדבר מרכזי שהכשיל את העורף מלנצח. המלחמה הבאה נתפסת אצל רוב הארגונים החברתיים כמובן מאליו, ורק פה ושם שמענו קולות שביקרו את עצם ההחלטה לצאת למלחמה. הציבור במדינת ישראל רצה את המלחמה. ככה נראית מערכת חינוך מופרטת, ככה נראית מערכת בריאות מופרטת, ככה נראים שירותי רווחה מופרטים, לצערי הרב ככה נראיתה גם מלחמה מופרטת. פרויקט כוכב הצפון חשף כבדרך אגב כי מספר ארגוני השלום שיכולים לעמוד במבחן בזמן אמת מצומצם מאוד. השנה האחרונה הייתה שנה נוספת שבה ההפרטה והכיבוש, שני תהליכים שמזינים זה את זה, המשיכו לחלחל אל תוך החברה הישראלית. אחד המאבקים המרכזיים השנה היה על הזכות לקורת גג. ביפו, בקריית גת, בנגב, בכפר שלם ובירושלים נאבקו אזרחים על הבית שלהם כאשר המדינה מפנה והורסת לא פעם את ביתם. אחת ממובילות המאבק, איילה סבג, הקימה יחד עם אזרחים רבים את מאהל מחוסרי הדיור בירושלים. היום הורסים כאן, מחר יהרסו גם במקום אחר, ובסופו של דבר זה קשור לאיך המדינה הזאת הולכת להיראות, ומי היא משקיעה, מי הם אנשים שחשובים לה, ואיך היא שומרת על הזכויות של האזרחים שלה. עמותת חיים בכבוד, בהנהגתו של חיים בר יעקב, עצרה יחד עם דיירים עשרות פינויי בתים על ידי חסימת השוטרים בגופם. אנחנו מפעילים התנגדות פסיבית, מה שנקרא, ואנחנו פועלים לפי החוקים והנהלים. כן! 27 בתים נהרסו רק בשישה החודשים האחרונים.
השנה, כמו בשנים קודמות, הייתה פעילות ענפה במאבקים נגד הכיבוש, נגד החיסולים הממוקדים ונגד גדר ההפרדה. הקרדיט לשימור המאבק ולניצחון החלקי בבלעין מגיע כולו לתושבי הכפרים ובראשם לכפר בלעין, לאנרכיסטים נגד הגדר ולמפגינים רבים מישראל ומהעולם, וכמובן לעורך הדין מיכאל ספרד. השנה ציינו ארגונים חברתיים רבים 40 שנה לכיבוש מאז 1967. למה כל כך הרבה אנשים שמגדירים את עצמם כציונים, אפילו בצורה מובלעת לא מפורשת, צריכים להוריד תריס ברזל על פני המוסר שלהם, כאילו יקרה משהו לציונות, איזה סערה תיפול להם מהראש? אם הם יכירו בעוול המוסרי, מה זה קשור בכלל? תהיה ציוני, תהיה פוסט-ציוני, תהיה אנטי-ציוני. יש פה עניין מוסרי שאותו חייל, אני לא אגיד עליו שום דבר רע ברגע זה, שמענה, מציק, נתפל לנשים שהיו יכולות להיות סבתא שלו, אמא שלו, אחות שלו במחסום, כשהוא חוזר בסוף שבוע הביתה, אמא שלו אומרת לו, מותק לקחת סוויגר. תחשבו, תחברו את שני הדברים האלה. תחברו את שני הדברים האלה. וזה בערך הדבר הבלתי מתקבל על הדעת המזעזע והעזוי שבתוכו אנחנו חיים. עוד יבואו היסטוריונים לחקור למה כל כך הרבה אנשי תרבות שיתפו פעולה עם הכיבוש כבר 40 שנה. בגץ, עורכי הדין, עיתונאים, שדרנים, מורים, אנשי אקדמיה, סופרים, משוררים, אינטלקטואלים, כולם מתקרנפים. השנה היינו עדים למאבקים של עובדי הקבלן ולתעוזה שלהם לצאת כנגד המעסיקים הראשיים והמשניים. כמו כן הושמעה מחאה נגד הבנקים שזכו לסדרה של הפגנות. חלק מהשלטון, למצוא אויב מבחוץ כדי שהעובדים לא יתאגדו ויבינו שהאויב הוא כאן, זה האויב, האויב הוא לא בלבנון. השנה הייתה גם נקודת מפנה. יותר אזרחים וארגונים החלו להבין את משמעות אסון הנכבה, האסון של הפלסטינים משנת 1948. אחד הארגונים החלוציים והבולטים שלקח על עצמו את התפקיד לספר נרטיב שהוסתר לכולנו מספרי ההיסטוריה הוא עמותת זוכרות. איש אחד עכשיו עבר פה וקרא את הפלייר, הוא אמר, אז מה, אז צריך להחזיר את תל אביב? אני חושבת שאנשים פה חושבים בצורה שלא אנחנו, זאת אומרת, אם באמת יזכרו שהיו פה פעם אנשים אחרים שגרו פה, סימן שאנחנו צריכים לעזוב. ואין שום צורת חשיבה שהיא ביניים, של איך לחיות ביחד, או איך לזכור ובכל זאת לחיות. כיום יותר אזרחים מודעים לחלק משמעותי בהיסטוריה של המדינה, שעוות והוסתר, והגיעו שבת אחר שבת לסיורים שארגנה עמותת זוכרות, כדי להפריח את השממה בתודעת הציבור, ולהסביר שאם לא נלמד ולא נכיר בעוול שנעשה לציבור הערבי, לא נבין את מהות הסכסוך ולא נוכל למצוא פתרון להשגת שלום יציב באזור. צריך להבין שישנם פה שני עמים, צריכים לחיות ביחד זה לצד זה, ולא זה על חשבון זה, זה עם זה בשותפות, ולא בדו-קיום של סוס ורוכבו, אלא שווים.
גם השנה ניסו העיתונים להסתיר את האינטרס שלהם בפרסום מודעות זנות וסחר בנשים, אינטרס שנובע מהקשר שבין קפיטליזם לתקשורת. דווקא עיתונים שהם כלבי השמירה של הדמוקרטיה והם בעצם רשות רביעית במדינה הזאת, בעמודים הקדמיים שלהם הם יטיפו מוסר על זכויות אדם ועל השטחים ועל כדומה, ובעמודים האחוריים הם יעשו קצת כסף, קצת הרבה כסף מסחר בבני אדם. את גילויי הגזענות של החברה הישראלית, שרגישה במיוחד לכל גילויי אנטישמיות כלפי יהודים בעולם, מצאנו גם השנה. וכך אמר ראש עיריית רמלה יואל אבי בתגובה למכתב שקיבל מתושבי עירו ערביים, כאשר ביקשו להחליף את שמות רחובותיהם בשמות ערביים, עמם יוכלו להזדהות. אז מה אם לא מוצא חן בעיניו? שילך לגור בג'לג'וליה, שזה שם ערבי. מה קרה? מה, למה שאני אחליף את השם? בגלל שג'מאל אחד רוצה להחליף את השם? או בגלל שאיזה מוחמד אחד רוצה להחליף את השם? שיחליף את האלוהים שלו, מה קרה? שילכו להזדיין כולם, מה קרה? נו מה, אתם נהייתם שפוטים של כל איזה מזדיין בתחת ערבי? מה קרה? מה, אין לך כבוד למורשת של העם שלך? עובד ערבי שלא התקבל לעבוד בסניף של בית הקפה אר קפה, הביא להפגנה ולהחרמת הרשת על ידי ציבור גדול. יחד נגד גזענים! מדינת ישראל פה, במרחק של כמה מטרים מאיתנו, ממשיכה לקיים עינויים. מערכות הביטחון שלה מאמינות שכדי לשמור לאזרחים, עדיף לפגוע באזרחים אחרים. אנחנו פה בישראל מפגינים כנגד זה. כמו שהיום אנחנו לא נחזיר עבדות, כמו שהיום אנחנו לא נחזיר אחורה את השעון לתקופה שנשים לא יכלו להצביע, אנחנו לא יכולים להחזיר את הקדמה שאנחנו הגענו אליה ולהמשיך עם העינויים. את החרדה מהאחר גילינו בסיורים של משמר הגבול בלב שכונת פלורנטין שבדרום תל אביב. באים המגב האלו, עושים לנו בלגן פה בשכונה, אין לנו את הפרטיות, אין לנו כלום. האם נוכחותו של מגב באה לסרטט מחדש את גבולותיה התרבותיים של הקהילה ולקבוע מי שייך ומי לא? היום אני, מחר אתה, לא רוצים מגב פה בשכונה. כתבה על השען השיגה חלק קטן ואישי שקשור לתרבות הצריכה. חברה שאינה מתקנת את מוצריה, אלא זורקת אותם לפח ורצה לקנות חדש. היום התיקונים הם יותר מסחריים, מה הכוונה מחליפים? אני לא מתקן את השעון שהביאה לי, אני מחליף אותו. וזה עושים גם בהרבה שעוני יד. מקצועות התיקון הולכים ונעלמים, ואיתם מעמיקה האבטלה בקרב ציבור גדול שעסק במלאכת תיקון. ומהי חברה שאינה עוסקת בתיקון? המקצוע הזה הצטמצם, אתה לא רואה הרבה שענים. אתה לא רואה, אתה יכול לראות הרבה סוחרים, לא שענים. השנה תרבות הצריכה המעוותת הרקיע שחקים. מוצר השנה הנבחר שלנו הוא מסך טלוויזיה פלזמה. הקמפיינים הפרסומיים הצליחו בנקל לעבוד על הציבור, ורבבות יצאו לחנויות לרכוש את אותם מסכים שמראים תמונה מעוותת, תמונה בה אנשים דחוסים והכדור כבר אינו עגול. כששואלים את אותו ציבור מדוע רוכש באלפי שקלים מסך שרואים בו במעוות את המציאות, הוא אומר שבסך הכל צריך להתרגל. אז זוהי השנה שהייתה, קשה ומדקת, וכמו מסך הפלזמה, גם היא הפעילה לחץ נוסף על הציבור מלמעלה, כך שיצאנו ממנה אזרחים לחוצים, דחוסים, מעוותים וקטנים, וכל שנותר לנו, אם לא להתנגד, אז להתרגל. ישראל הוא פעיל באנרכיסטים נגד הגדר כבן 70 והוא גם צלם. מצלם, כאילו, מצטרף להפגנות של אנרכיסטים נגד הגדר כל שבוע ומתעד את ההפגנות, כלומר הוא מצטרף. הוא כבר בעבר גם נעצר וגם נפצע
ואתמול התקיימה בבילין, בכפר בילין שכולם מכירים בטח פה, עוד הפגנה נגד הגדר, כבר שלוש וחצי שנים מתקיימות שם הפגנות, ובמהלך ההפגנה, אחרי שהצבא התקיף את המפגינים וההפגנה פחות או יותר פוזרה, ישראל נשאר עם עוד כמה צלמים עצמאים, גם פלסטינים, ליד הגדר, לצלם את הירי של החיילים לכיוון המפגינים. בשלב הזה החיילים ירו, לא ירו עליו כדור גומי כמו שנאמר, ירו עליו כדור מתכת מצופי גומי, שזה דבר שונה לגמרי, אין לזה ממש קשר לגומי. הכדור נובע עליו ממרחק של 20 מטר בערך, שזה מרחק שיכול גם להרוג, והכדור נכנס לו לתוך הרגל, והוא פונה במצב קל יחסית לבית חולים, הוא בתל השומר עכשיו, ובגלל זה חלק מהסרטים שלו הוקרנו בטלוויזיות וגם הוקרנו אחר כך. בינתיים הוא עדיין מושפץ, בגלל זה הוא לא יכול להגיע היום. זהו, אנחנו מאחלים לו החלמה מהירה. יושב לפנינו דוקטור פיטר למיש, ונשמע ממנו הרצאה על תקשורת עצמאית ואת מי למעשה משרתת. תודה. אז קודם כל אני מאוד שמח להיות פה הערב, בעיקר כצרכן, כפעיל, גם כחוקר של תקשורת אלטרנטיבית, תקשורת לשינוי חברתי. אני בעיקר אני רוצה, אחרי סרט מדהים כמו שראינו עכשיו, אני רוצה להסתכל קדימה, לחשוב על מה בעצם יכולים להיות, לאן אנחנו נוכל להגיע. אני מניח שהערב אנחנו נשמע הרבה על מה שקורה כאן בארץ, אז דווקא אני מביא לכם דברים מחול. הרבה שנים אני מאזין לתוכנית רדיו, או בעצם תחנת רדיו בחול, שנקרא KPFA. KPFA זה בעצם התחנת רדיו ההיסטורית הראשונה, הפרוגרסיבית, העצמאית, כמעט הבלעדית, הרבה שנים, התחיל בעצם מיד אחרי מלחמת העולם השנייה. היה מספר אחד ברדיפות של מקארתי נגד השימוש בתקשורת על ידי השמאל. היסטוריה מאוד ארוכה ומפוארת, והארכיונים של KPFA זה בעצם ארכיון של ההיסטוריה של השמאל, שאנחנו לא כל כך מכירים את זה בארצות הברית, אבל יש שמאל מאוד מתעורר עכשיו ומעניין. אני מאזין לתוכנית רדיו, גם Democracy Now וגם תוכנית חדשות בבוקר, אחר הצהריים כאן בארץ. ולפני כמה שנים, לפני כמה זמן, הזנתי לתוכנית שעסקה באירועי מלחמת עיראק, ומיד אחרי זה שמעתי רבע שעה של רעיון עם משפחת קורי. מדובר כאן על ערב של קריאה מחלקים של ספר חדש של רייצ'ל קורי, שיצאו, באמת הספר התפרסם רק לפני חודש, ו-KPFA הוא בין הארגונים שארגן ערב של קריאה, כמו שאנחנו רואים כאן, בעצם קריאה על ידי פעילות אקטיביסטיות שהן בעצם יחד עם המשפחה יקריאו חלקים. רק להזכיר לאלה שלא יודעים או לא זוכרים מה שקרה לפני 5 שנים עם רייצ'ל קורי, אז הסיפור התחיל בעזה, כאשר קבוצה של מפגינים פעילים מה-ISM היו נוכחים בזמן שדחפור של צה"ל ניסה והצליח להרוס בית של רופא. רייצ'ל עמדה שם עם ניסיון לעצור את הדחפור, עמדה מול הדחפור בשלב מסוים. כאן הקטע שאנחנו לא יודעים בדיוק מה קרה בין הצילום השני והשלישי, וזה הרגעים האחרונים של רייצ'ל אחרי שהדחפור, לפי הדיווחים של ה-ISM, בעצם דחפו אותה ובעצם הרגו אותה. המשפחה הקימה מוסד, עמותה בעצם, רייצ'ל קורי פאונדיישן. רואים קצת מהפעילות של הארגון פה. קודם כל, יש להם הצגה שהופיעה לפני חודש בחיפה, אבל כבר הרבה מופיע ברחבי העולם, My name is Rachel Corey. יש חדשות כאן, כל יום מתעדכן חדשות מעזה, וכאן יש לנו את הספר שהתפרסם של רייצ'ל קורי. מה שבעצם התנהל בשיחה שהתנהל שם בדיון עם ההורים, זה דברים שאולי אנחנו לא יודעים פה. לדוגמה, המשפחה נשאלה, מה בעצם אתם יודעים על מה קרה?
ומה שהם סיפרו זה שהם יודעים שהישראלים, הצבא ובעצם ממשלת ישראל, הגישו שני דוחות על פי דרישה של מחלקת המדינה של ארצות הברית. ומה שהצליחו להבין וקיבלו את הדוחות זה שבעצם הממשלה העריכה בעצם את התמונות בזכות הצלם שהיה כאן במטעם ISM, הם גילו שבעצם העריכה החליף את הדחפור. ובעצם התמונות האמיתיות לא היו מצורפות לדוח של, של, של הממשלה. מה שאנחנו יודעים לגבי הנושא הזה, שבעצם אי אפשר לדרוש יותר, הממשלה לא העמידו את האנשים לדין, לא הייתה חקירה, כתוצאה מזה בעצם הסיפור שרייצ'ל קורי היום מסתובב ברחבי העולם ומגייס המון אנשים לתנועות שבחלקן אני מניח שאנחנו מזדהות לחלוטין עם הטיעונים שלהם. מה שבעצם אני, אם אני מסתכל כאן ואני עונה על השאלה שבעצם הסכמנו שאנחנו ננסה לדון בו בערב, מי בעצם משרת את התקשורת העצמאית? אז כאן בעצם אפשר לסכם את זה בצורה מאוד מאוד בסיסית עם דברים שאנחנו כולנו מכירים. אז קודם כל, רייצ'ל קורי בעצמה היא הייתה פעילה תקשורתית, היא כתבה דיווחים מהשטח בעזה, היא סיפרה באימיילים שלה, בצילומים שהיא שלחה, בפעילות שלה השונה במשך שנה שהיא הייתה בעזה, היא סיפרה בעצם את הסיפור לפי שהיא ראתה את הסיפור. המסקנה הבסיסית שלי מהניסיון להבין מה קורה היום בתקשורת עצמאית זה שזה מתחיל וצומח מהפעילות שלכם, של הפעילים. יש לנו עוד דברים שאנחנו נראה, אבל אין ספק שזה בעצם הבסיס. אבל זה גם משרת קהילה. ובמקרה הזה, אם אני מחבר את זה לקהילה פרוגרסיבית, אם אני מחבר את זה לאנשים שמעוניינים בתקשורת עצמאית, אז אין ספק של KPFA, והסיפורים כמו של, שהם דרשו רב השעה וסיפקו גם תמיכה לאירוע חברתי בנושא כזה ועוד נושאים רבים שנדבר עליהם עוד מעט שבעצם הם קשורים ל-KPFA, הם בעצם הקהילה שהם הקול שלנו בקהילה רחבה. היום יש 5 תחנות של הרשת של KPFA, הרשת השידור הפסיפיקה הפרוגרסיבית. האם באמת הפעילות של KPFA יחד עם הקהילה הפרוגרסיבית משפיעה על המדיניות של ארצות הברית? האם באמת אנחנו נוכל לדבר על פעילות גלובלית כמו רייצ'ל קורי בהצגה שלה בכל העולם? אני לא בטוח שזאת השאלה שאנחנו צריכים לשאול. אין לי שום ספק שאנחנו היום בשלבים של בנייה של מה שנקרא critical mass של פעילות בכל רחבי העולם, של פעילות כמו שאנחנו עושים בשטח פה ובמאות מקומות אחרים בעולם. לכן השאלה של השפעה והאם זה משרת, שאלה מעניינת, אבל יש קצת מחקרים בכיוון הזה, ואני רוצה קצת שילוב של כמה שניות של האקדמיה פה. אחד המחקרים זה של סטנגרן, שהיא מדברת על מה שנקרא אינדי מדיה, והיא מתכוונת לארגונים שקיימים ב-150 מדינות בעולם, שהם בעצם תנועות מן השורשים, תנועות grass movements, שהם מנצלים את הטכנולוגיות על מנת להתמודד עם האלגורקיה של המדיה, לפי הטיעון שלה. בעצם מה שאנחנו רואים אונליין זה בעצם איך אזרחים יכולים להיות פעילים גם באופן גלובלי ולוקלי, ואיך הם בעצם יכולים לגייס את הטכנולוגיה בעצם לקדם את הדמוקרטיה. אני חושב שיש קצת בעיות במה שהיא טוענת, ואני רוצה לנסות למקד את הדברים. בגדול, יש כאן שתי גישות לאינדימדיה. יש את הגישה שהוא בעצם נקרא Media Watch, Media Reform, ואת הגישה השנייה שאני ארחיב עליה, זה בעצם התקשורת האזרחית, שזה בעצם מחולק לשתי גישות, Citizen Journalism ו-Citizens Media. ונעמוד על ההבדלים האלו. אבל כל המדיה רפורם, אנחנו מכירים את הפעילות של קשב, שזה בעצם אחד הגופים שיש בארץ שמפקח על איך התקשורת המסחרית, התקשורת היותר העיתונות ורשתות השידור, בעצם הם מסקרים את אירועים ביטחוניים. הגוף הזה בעצם חוקר כל אירוע ביטחוני מבחינת הסיקור,
והם משתמשים במה שנקרא מחקר פעולה, כאשר הם מביאים את הממצאים שלהם לעורכים ולכתבים בניסיון לשנות את הדרך שהתקשורת סוקרת עניינים. יש, אם אנחנו נסתכל על מה שקורה בתחום הזה של מידיה ריפורם בחול, יש גוף שבעצם גוף גג או ארגון גג שהוא מכנס את כל הארגונים שיש בארצות הברית, פעם בשנה יש להם דיונים, בשנה האחרונה היו מעל 4,000 אנשים שנציגים של ארגונים שונים בכל ארצות הברית ואירופה שהתכנסו. הנה אנחנו רואים את חלק מההרצאות והסדנאות ומכירת ספרים, ואלו שמכירים את התוכנית Democracy Now הזאת, אימי גודמן בצד שמאל, שהיא בעצם אולי אחד הסמלים של התקשורת העצמאית בארצות הברית היום, ונדבר עליה עוד מעט. אז בעצם הכיוון של מידיה ריפורם זה אחד הכיוונים הכי ידועים, הכי מפורסמים, אנחנו בעצם שמירה, קירה ושמירה על התקשורת. אבל אני רוצה בעיקר, בגלל שזה קשור למה שאנחנו עושים פה, לדבר על תקשורת או עיתונות אזרחית, citizen journalism, מה שאני מעדיף לקרוא תקשורת דמוקרטית. ומה שאנחנו נוכל להגדיר את הפעילות הזאת זה בעצם יחידים וארגונים בקהילות שונות יוצרים בעצם מערכות כלי תקשורת אלטרנטיביים על מנת להשיג את היעדים שיש לנו כאן. והיעדים כאן הם לא רק לתגבר את המעורבות של האזרחים ולהיות מקור אחר של מידע, זה חשוב. אנחנו שמענו וגם ראינו כאן כתבה מאוד, מאוד מתמקדת בנושא של צדק חברתי. אנחנו מעוניינים בקידום שינוי מבני, לא שינוי קוסמטי. אנחנו גם רוצים להשמיע את הקולות של החברה האזרחית ולתרום לפיתוח של, של מה שנקרא דמוקרטיה חזקה. וכאן אני רוצה לדבר על הנקודה הזאת של דמוקרטיה חזקה ולנסות למקד את הטיעון שלי. הניסיון לנסות למדוד את ההצלחה שלנו והפעילות שלנו על איך אנחנו משפיעים על הקשר בין הון ושלטון נראה לי שוחור מפספוס. הנקודה העיקרית שלנו זה לא, וזה נאמר גם ממש בפתיח, אנחנו רוצים לקבוע את הסדר יום החברתי. אנחנו רוצים להיות לא רק מעורבים, אנחנו רוצים להיות שותפים, אנחנו רוצים להיות חלק מקביעת הסדר יום החברתי, אנחנו גם רוצים להיות פעילים בנושאים של קביעת מדיניות ואכיפת המדיניות ומעקב אחרי המדיניות הזאת. זה שונה לחלוטין מהרעיון לנסות להשפיע. אנחנו רוצים בעצם דמוקרטיה חזקה שהאזרחים מקבלים שותפות בקבלת החלטות חברתיות. האם זה באמת חלום שזה לא נראה לנו כדבר שנוכל להשיג אותו? אז כאן אני רוצה לדבר באמצעות כמה דוגמאות, לבוא ולהגיד זה לא כל כך רחוק מאיתנו. אז קודם כל, אנחנו מכירים את הפעילות שלנו היום בערב, נשמע יותר, אני לא אכנס לזה, אבל נמצא כאן יאיר גיל, שהוא צילם את התמונות שיש לנו כאן למעלה, אנחנו מכירים את סקופ, מרכז מידע אלטרנטיבי, וכמובן טלוויזיה חברתית, האינטרנט. אני רוצה לדבר על אולי כמה דברים שלא מוכרים לכם, פשוט להבין על מה בעצם, איך הדברים צומחים היום בצורה מהירה. יש באינטרנט גוף שעוסק בחדשות שנקרא All My News. המקור שלו זה בקוריאה, אבל זה מזמן לא רק בקוריאה. All My News בעצם מנסה בעצם לעסוק ב-citizen journalism, תשימו לב, הם התחילו לפני 8 שנים עם 727 כתבים בקוריאה, והיום הם מעל 60,000 אנשים שתורמים בצורה זו או אחרת לכתבות שלהם, לסניפים של All My News, אבל גם לאתר הכללי. לי זה מאוד מעניין לנסות לראות את מה בעצם הם עוסקים, מה, איך הם מנסים לפתח את עצמם. תסתכלו כאן על הנושאים שהעסיקו אותם בכנסים בשנים האחרונות, והם בעצם הנושאים בקו הראשון של התקשורת החדשה היום, התקשורת האלטרנטיבית. וזה אחד האפיונים של התקשורת העצמאית, שילוב הטכנולוגיות המתקדמות, ניסיון להתמודד עם סוגיות מאוד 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 חשובות. וכאן בעצם הצלחה בקנה מידה של עיתונות אזרחית מדהימה מבחינת צמיחה. בואו נלך למקום שאנחנו יודעים שיש המון אנשים שחושבים שבעצם זה הכל מגויס אידיאולוגי, אבל זה לא נכון. אנחנו רואים את זה בכל הקשת מימין לשמאל, וכאן אני רוצה להביא לכם דוגמה של כן גוף שהוא מגויס, הוא מגויס לדמוקרטיה בסין. דרישה מאוד מאוד בסיסית, והם פעילים כבר 6 שנים, צמחו ממקום של שימוש באינטרנט. היום יש לנו עיתון שגם כן הופץ בארץ, יש לנו כאן דוגמה על המסך, נקרא Epoch Times,
זה בעצם הגוף היחיד שהיום אפשר לשמוע מי המקורות בתוך סין, מה קורה בנושא של זכויות האדם. הם בעצם מנסים להביא דברים שהמדיה בעולם לא מביא לידיעת הציבור, הממשלות יודעות אבל הם לא. לדוגמה, יש נושא מאוד מפורסם שהם הביא לידיעת הציבור, זה שבעצם סחר בחלקי גוף להשתלות מאנשים מסין, אנשים שבעצם הם אנשים שהם בריאים, ובגלל שהם בריאים לוקחים אותם לבית סוהר, בגלל שהם משתתפים נגיד בתנועה כמו פאלון דאפה או הפעילים בטיבט, ובעצם משם הם לוקחים את דברי גוף. המחקר שנעשה לא נעשה על ידי האנשים שמשתתפים ביצירת עיתון, הם לקחו אנשים עצמאים, חקרו את הנושא, הביאו את זה לציבור, וזה אחד המקורות הבסיסיים העיקריים היום, שהיום ב-20 שפות. דיברתי קודם על KPFA. KPFA מזמן הפסיק להיות רק תוכנית רדיו או תחנת רדיו. יש להם היום 5 תחנות, אבל בעיקר הן שייכות למה שנקרא Pacifica Network. תשימו לב לצד כחול כאן, אחד הדברים שהם מעניינים ומרתקים וכדאי לנו לשקול אותו, זה שזה גוף שהוא כבר קיים מעל 50 שנה ללא מימון מאף גוף ממשלתי, וגם לא מתשומות, מחברות, רק מתשומות של המאזנים הם בעצם מתקיימים. פעמיים בשנה יש להם גיוס כסף, והם מנסים בעצם לקדם את הנושאים שרשומים פה. אחת התוכניות, נגיד שתוכנית ספינת הדגל שלהם נקרא Democracy Now, זו תוכנית שהיא קיימת היום בתחנות של NPR, בתוכנות של טלוויזיה, יש להם עיתונות, ובעצם אנחנו רואים כאן שהם מאוד מחוברים לאג'נדה של הפרוגרסיבים. אני רץ כי יש לנו מעט זמן, אז אני פשוט מביא לכם עוד דוגמה לסוף. כן. תוכנית, יש כאן בעצם, פוטורה היא בעצם תוכנית בשילוב של בעלים שהשקיעו בתוכנית, בתחנה שהיא בעצם תחנת טלוויזיה, משודרת בכל ברזיל ובעצם מביאה חדשות בשינוי חברתי 24 שעות ביום, ויש להם פעילות קהילתית עניפה. לסיום אני בעצם רוצה לדבר, בעצם לחזור לנקודה הבסיסית, מאיפה זה מתחיל ולאן זה יכול להגיע הלאה. זה מתחיל ביחידים, זה מתחיל בפעילות של אזרחים, ולכן זה קשורת אזרחית מהמקום של האזרח שהוא עושה את העבודה. בעיה של הומלס בצרפת, אכפת לשחקן תיאטרון, גייס אנשים בהקמת עמותה שנקרא Children of Don Quixote, הם הקימו פעילות של, הקימו אוהלים באחד הנחלים שם בפריז, הזמינו אינטלקטואלים, אנשי תקשורת לבלות לילה אחד באחד האוהלים האלו, ובעצם יצאו פעולה שהיא תפסה המון המון תקשורת. פעילות שמאוד הצליחה כאן של אנונימוס, בעצם זו כתבה שהופיעה בעיתון הארץ ובעצם הביא לשינויים במסחר בפרוות. והנה אדם שזכה בגלל הפעילות שלו, אבל הוא עמד על כנפיים של הרבה אנשים קודם, אל גור שבאמצעות הסרט בעצם זכה בפרס נובל. אבל אני רוצה לסיים בפעילות של מובן. מובן זה ארגון שהוא פעיל רק באינטרנט, הוא פעיל בנושא של התוכנית האג'נדה הפרוגרסיבי, וכאשר הסרט של אל גור יצא למסחר, הם בעצם דרשו או הציעו לאנשים שהם חברים בארגון לרכוש את הסרט ובעצם להזמין 20 חברים לראות את זה בסוף שבוע. מעל 500,000 איש רכשו את הסרט, 20 איש שראו את זה, מיליונים של אנשים השתתפו באירוע הזה. הכוח של מובן היום זה האיום הגדול לקביעת המצע של מפלגה דמוקרטית. מה שהם יחליטו כתנועה, והם יחליטו שמצביעים אובמה, זה בעצם הגוף שהוא פעיל רק באמצעות התקשורת, אבל מפיץ את הסדר יום, מנצל את התקשורת, ולפי דעתי מגיע לזה שהוא מפעיל מיליונים של אנשים שישפיעו בעצם על מצע של המפלגה הדמוקרטית. אז יש לנו כאן דוגמאות של עיתונות אזרחית, עיתונות דמוקרטית ששואפת לחזק את הדמוקרטיה. אני חושב שיש לנו לשאוף הרבה עידוד מההצלחות האלו, ואנחנו שותפים. תודה רבה.
ערב טוב לכולם. קודם כל, אני די נרגשת להיות פה בערב מחווה לתקשורת עצמאית, בעיקר כי אני צרכנית של תקשורת עצמאית. אני חוקרת של תקשורת עצמאית, מסייעת בגיבוש קהילה של אקטיביסטים. לא רק שזה אקטיביסטים שמייצרים אותה, אלא הם גם מגבשים סביבם קהילה של אקטיביסטים. החל בזה שהם מודיעים לנו על פעילויות שהולכות להתרחש, מזמינים אותנו לאירועים, מעבירים לנו מידע על מה קורה ולמה בעצם צריך להתנגד או למה מה לא בסדר, מגייסים אותנו ואחרי זה בדיעבד גם מדווחים לנו מה היה שם. זאת אומרת, אם פספסתי את ההפגנה, אז אני יכולה להיכנס תמיד לאחד מאתרי הוידאו בלוגים ולראות את זה או לקרוא באחד מאתרי התקשורת הכתובה, אבל אני אשאיר את הכתובה בצד, כי אנחנו היום עושים דגש על הוויזואלי. ובאמת אחד הדברים שראינו בסרטון שפתח פה, רן ורד שם מצלם את ה... איפה רן? יצא. רן ורד מצלם שם את השוטרים, ושואלים אותו מי הוא, אז הוא אומר, אני אזרח. עכשיו, הוא לא בוחר להגיד אני עיתונאי, למרות שהוא יכול להגיד את זה. זאת אומרת, אני יודעת שבארצות הברית אפילו היה, דרשו מבלוגר לחשוף מקורות מידע שיש לו, והוא עמד במבחן בית המשפט, שהוא אמר שבעצם יש לו זכות להגנה על מקורות כמו כל עיתונאי. אז בסופו של דבר, זה שאין לכם תעודת עיתונאי פורמלית, אתם תמיד יכולים להגיד את זה, אבל הבחירה להגיד אני אזרח, אני אקטיביסט, היא בדרך כלל הבחירה הראשונה של אותם אנשים שעושים בלוגים. אינדיפנדנט מידיה. שרבים מהמדיום האלה גם מופיעים כבלוגים, אבל אני לא ארחיב בעניין הזה. רוב כמו שראינו גם בסקירה, בכתבה שהייתה, הכתבה שסקרה את כל הכתבות, הסרטון שסקר המון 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 כתבות, אני חושבת שהיו שם כמה עשרות כתבות שככה ערכתם אותם, ופספסתם אולי כמה מאבקים, אבל די כיסיתם את כל מה שהיה בשנה האחרונה, לפחות מה שאני מכירה. אז בעצם המטרה, אם אתם רואים, היא גם לבקר את מה שעושה התקשורת הממסדית, ולתקשורת העצמאית בעצם יש כל הזמן פלירט עם התקשורת הממסדית. אנחנו רואים אותה כל הזמן מתייחסת למה שקורה שם. הפלזמה זה, תפסתם פה שתי ציפורים במכה אחת, גם דיברתם על תרבות הצריכה, אבל גם בעצם סגרתם עם מה שפתחתם בו, שזה הביקורת על מה שעושה התקשורת הממסדית. וזה רשת אחת שבתוכה פועלת התקשורת העצמאית. זה התקשורת, אמצעי התקשורת הארציים. הרשת השנייה שכבר ציינתי זה בעצם רשת הפעילים החברתיים האקטיביסטיים. והרשת הנוספת זה בעצם אנשים שרוצים לשנות את החברה, ואני לא סתם אומרת, אני לא סתם מפרידה את האקטיביסטים מאנשים שרוצים לשנות את מה שקורה בחברה. כי אם אנחנו נחזור רגע למה שהיה בסרטון שסקר את כל ההפגנות, את כל האירועים, אז אני ככה רוצה לעשות לכם, להזכיר לכם מה היה שם. אז אחרי שהוצגה מפת התקשורת הישראלית, ראינו את המחאה בלבנון. היו שם, היה גם כאילו שיתוף עם ערביי ישראל, זה ככה, לא רק, לא ראינו שם רק יהודים. ואז יש שימוע ציבורי ללבנון, יש ביקורת על הארגונים החברתיים. יש קטע שמדבר על הזכות לחיים בכבוד, שזה בעיקר מאבקי דיור ביפו, בקריית גת, בכפר שלם, בנגב, בירושלים. ראינו שם את איילה סבג, המאבק שהיה בירושלים, מי שמכיר את איילה סבג יודע שהיא שואלת קרבות ותיקה בתחום הזה. היה שם סיקור על המאבק בכיבוש ובהפרדה, שזה שני תחומים לכאורה שונים, בתקשורת הישראלית הם מופרדים לחלוטין. היה 40 שנה לכיבוש, הנושא של התארגנויות עובדים, המאבק של עובדי קבלן, המאבק נגד הבנקים, אסון הנכבה שמתעסקות בו עמותת זוכרות, כל הנושא של סחר בנשים ושיתוף פעולה של התקשורת, שוב פעם ביקורת על התקשורת, היה מאבק נגד גזענות, הנושא של עינויים, הסיפור של מג"ב בפלורנטין, שזה סיפור מורכב אז אני לא נכנסת פה להסבר של מה, ותרבות הצריכה. עכשיו אם, אז כמה הגיגים שעולים לי בלי לכתבות והמאמרים האלה שהם בעצם חוצי נושאים מבחינה מסורתית. אז קודם כל, כיכר העיר לא מתה.
בואו נתחיל בזה. כיכר העיר ממשיכה להיות מאוד מאוד אקטיבית ומאוד מאוד פעילה, ובעצם כיכר העיר הווירטואלית רק משלימה ומעצימה אותה, היא לא באה במקומה. למרות שאנחנו יודעים לאחרונה, אני עדה לכמה בלוגים פוליטיים, שהם בלוגרים שנעשו אקטיביסטים ולא ההפך, והם נשארים ברמת הבלוג, אבל עדיין אני חושבת שרוב התקשורת העצמאית בארץ מקיימת שיתוף פעולה מלא עם כיכר העיר הפיזית. בתווך שבין שני הכיכרות, אז פועלים לנו פעילים ופעילות ונפגעים וארגונים ותקשורת עצמאית, כמו גם גורמים פוגענים כמו הממשלה, הצבא, פקידי האוצר וכדומה. וכולם בעצם פועלים ברשת אחת גדולה של דיכוי והתנגדות, ולצורך העניין, כשאני מתנגדת למשהו שעושה תאגיד, לדוגמה, או הממשלה, רוב ההפגנות פה אגב, הם היו נגד דברים שעשתה הממשלה, אבל היה פה גם כל נושא של עובדי קבלן, תגבור, כל ה... שבעיניי אגב הם יושבים באותה חבילה, אז אני לא ממש... המדינה זה בעצם עוד תאגיד, כן? אבל בעצם הם כולם יושבים ברשת הזאת, ואם לא היה את הדיכוי, לא היינו צריכים להתנגד בו, אז לא היינו צריכים את התקשורת העצמאית. ויש פה איזשהו מעגל שמעורר שאלות, שמעורר תהיות, האם אנחנו לא נמצאים פה באיזשהו לופ, שבעצם באיזשהו ריקוד, שבו אנחנו, המשחק כבר מכור מראש. ופה אני כבר מתחילה להעלות את השאלות ואת התהיות שאין לי תשובות עליהן, אני חייבת להגיד, אני משמיעה, אני תכף הולך להשמיע קצת ביקורת, שאני לא באה עם תשובות, אין לי, זה נקודות למחשבה. דבר נוסף שאני רואה זה שאנחנו, רוב התקשורת העצמאית מתעסקת בסוגיות של מעמד, פוליטיקה של מעמד, של חלוקה, איך מחולק ההון, העושר, הכסף, אבל מתחת לזה פועלת לי כל הזמן פוליטיקה של זהויות. ואם אנחנו נסתכל על מה שראינו פה, אז פה אני חוזרת לדיבור שלי על הקבוצות של הנפגעים. כי הקבוצות של הנפגעים, יש לנו פלסטינים, ויש לנו רוב העובדות קבלן של רשות הדואר הן אזרחיות, אני פשוט ראיינתי אותן, אז היה לנו דיבור גם על העניין הזה. וכמעט כל... עד כמה שידוע לי, כל מי שהיה באוהל של המחוסרות דיור, משפחות מחוסרות דיור בירושלים היו מזרחים. ויש לנו נשים רוסיות נסחרות. וככה פחות או יותר כיסיתי איזה 4, אני יכולה להמשיך לזכור את זה, אבל הנפגעים הם בדרך כלל קבוצות משולי החברה הישראלית. ובכל הפגנה אנחנו רואים קבוצה אחרת של נפגעים, ובין הקבוצות האלה יש לנו את הקבוצה של המסתובבים. וזה האקטיביסטים. אני מתאפקת לא להגיד גדי אלגזי, כי אנחנו רואים אותה, את כולם עוברים מהפגנה להפגנה. אגב, אני בשנה האחרונה הסתובבתי בהפגנות, אני רואה הרבה מאוד פרצופים מוכרים בהפגנות מסוגים שונים. זה יכול להיות ביפו ביום האדמה, זה יכול להיות בכפר שלם, זה יכול להיות בירושלים, זה יכול להיות בביעין. שכל הפגנה כזאת בעצם לכאורה מטפלת במשהו אחר, אבל כולם מתחברות לאותו קו. עכשיו, אני חושבת שהנושא הזה פחות מטופל בתקשורת העצמאית. השאלות של צבע לא עולות בתקשורת העצמאית בישראל, למרות שיש לנו, יש דיבור על זה בספירה האקטיביסטית, יש התעסקות במזרחיות, איכשהו המזרחיות הפכה להיות יותר לגיטימית לדיבור, אבל עדיין אין, ונכון שהראיתי מין כתבה על גזענות, לא נתנו לערבי לעבוד בבית קפה, אבל עדיין הצבעוניים מטווחים, הם לא אלה שמופיעים בפרונט. אז נכון, התקשורת העצמאית עושה צעד אחד קדימה, היא לא מראה רק את המקרר הריק, היא לא מראה רק נפגעים פסיביים, היא מראה לי נפגעים אקטיביים, נפגעים שמתנגדים, אבל הם עדיין בתפקיד הקורבנות. ואני חושבת שאחד האתגרים הגדולים של תקשורת, שהתקשורת העצמאית ושל האקטיביזם בכלל, לא רק של התקשורת העצמאית, זה איך אנחנו שוברים את המעגל הזה. איך אנחנו מוציאים את ה... איך אנחנו מוציאים את המקום הזה של... יוצאים מהמקום הזה של לדבר על מדכא, מדוכא, מקרבן, קורבן, ומייצרים איזושהי אלטרנטיבה של חיים גם, ולא רק של התנגדות.
ואני חושבת שיש פה ושם איים של כל מיני עשייה אקטיביסטית בארץ, שהיא לא מוגדרת כאקטיביסטית, כל מיני קואופרטיבים של נשים, שבעצם יוצרים מציאות אחרת, שבעצם מנסים פשוט לתפוס גורלן בידיהן ולעשות דברים אחרים. שום הכל הקואופרטיבים שאני מכירה הם של נשים, אני לא יודעת מה זה אומר, אבל יש פה עניין ג'נדריאלי ללא ספק. והדברים האלה, נגיד, פחות מקבלים ייצוג. אולי במקרה, אולי אני לא יצא לראות, אבל אני חושבת ש... אני ממש לקראת הסוף. אבל אני חושבת ש... שוב, התקשורת העצמאית עשתה צעד קדימה, אבל הוא לא מספיק. היא עדיין חלק מהשיח ההגמוני, היא משכללת אותו, היא משפרת אותו, אבל היא לא משנה אותו, היא לא מפרקת אותו. ואני חושבת שכדי לעשות שינוי, בתפיסה שלי צריך לפרק את השיח. ואת הפירוק הזה, אני לא יודעת להגיד לכם איך בדיוק לעשות אותו, אבל אני חושבת שזה נושא, זאת נקודה למחשבה. איך מפרקים את השיח ההגמוני, איך בונים שיח שהוא אחר לחלוטין, איך לא משתפים פעולה עם מה שנעשה במיינסטרים של התקשורת הישראלית. זהו, זה הכל. רובעית כוס כזו הייתה מספיקה למחלקה שלמה. רובעית. כמה אפשר לשמוע על הפלוגה הזאת? גם אני הייתי ברובעית, אתה יודע? כן, הייתי בחברון איזה חודשיים. ואחרי שראיתי מה הולך שם, אמרתי שאני לא מוכן לקחת חלק בדבר הזה. אז הרדתי לדרום לעבוד עם ילדים. וואלה, גם אני יצאתי באמצע. דווקא התגייסתי מורלת, הייתי משק איתש. עד ששני חיילים שלי ירו לעצמם כדור בראש בחודש אחד. יצאתי על נפשי בעצמי. לאף אחד לא באמת אכפת מהחיילים שם. אני בכלל לא התגייסתי. הלכתי ואמרתי להם שאני מעדיף ללכת לכלא מאשר ללכת לצבא של האחים הקטנים שלי אין כסף לספרי לימוד. אני לא צריך להוכיח לאף אחד שאתה ישראלי אמיתי. We are like talking about the army. Yeah, I was in Golani in the beginning and then I refused. Oh, yeah. I did civil service instead. She saw what the army was doing to people, like Mashaki Tash. A problem with soldiers. Okay. And he was the state didn't give a shit about his family, so he chose not to go. And you? Did you go to the army? צופים עכשיו במצגת מספר צילומים מהכפרים הלא מוכרים שצילם אורי זקן. אני רוצה בינתיים לבקש מחברי הפאנל להתיישב.
אבקש מכל אחד מכם שיציג את עצמו ואת הארגון שאותו אתם מייצגים. תוך כדי התייחסות לשאלה, אנחנו מדברים היום, זה למעשה ערב שמדבר על תקשורת עצמאית, והשאלה המתבקשת היא, בעיניי לפחות, היא עצמאות ממה? שוב, שמי קרן מנור, אני חברה בקולקטיב צלמי סטילס, שנקרא אקטיב סטילס. התחלנו לעבוד ביחד, קבוצה של צלמים לפני שנתיים וחצי, מתוך המטרה להשתמש בצילום שלנו ככלי לשינוי חברתי, להעלאת מודעות בנושאים שאנחנו מאמינים בו ובדרכים שאנחנו מאמינים בו, ובאיזשהו מקום להוות גם איזושהי תשובה או עצמאות לשאלה שלך, גם מהדרכים וגם מהנושאים שדי נכפים עלינו על ידי התקשורת הממסדית. זהו, אני מאמינה שבהמשך. שם שלי זה מומו יואל, פעיל בנושאים של תקשורת עצמאית למעלה כבר מ-20 שנה. התחלתי בלונדון, בדרום לונדון, עם קבוצות אפרו-קריביות ופקיסטניות. למעשה ההתחלה הייתה עם סופר 8 ו-16 מילימטר. הווידאו אז ממש רק היה הרבה יותר יקר מפילים למעשה. כשבעצם לאורך כל התקופות, שמים לב שהחיבור הזה בין תקשורת עצמאית או פעילים בארגונים חברתיים שמשתמשים בתקשורת מושפע בצורה מאוד רצינית מהתפתחויות טכנולוגיות. כשהווידאו התחיל להיות יותר נגיש ויותר זול, אז למעשה הרבה פעילים בתקשורת עצמאית או פעילים חברתיים שהשתמשו בסוגים שונים של תקשורת עצמאית חשבו שה עתיד ורוד, ולמעשה המהפכה היא מעבר לדלת. זאת אומרת, ברגע שהציוד יותר זול ויותר נגיש, זה קרה גם עם הסופר 8, זה קרה גם עם ה-16 מילימטר, זה קרה גם עם הווידאו שהוא נכנס, עם המחשבים שהמחירים שלהם במשך השנים הלכו וירדו, עם המצלמות מיני DV, וגם היום למעשה אפשר להגיד אותו דבר, אולי בעוצמה הרבה הרבה יותר גדולה ממה שהיה אפשר להגיד לפני 10 או 20 שנה בתחום הזה של תקשורת עצמאית, שלמעשה הנגישות והעלויות היחסית לא גבוהות של אמצעים טכנולוגיים מורכבים ועם יכולות גבוהות, מקרבים איזה סוג של שינוי. אז מצד אחד זה יכול מאוד להיות נכון, העובדה שהאמצעים האלה הם באמת הרבה יותר נגישים ממה שהם היו בעבר. מצד שני, הכוחות שעומדים מנגד, ממול, אם זה תאגידים רב-לאומיים, אם זה כוחות כלכליים אחרים, אם זה כוח שמייצג את מדינה, הם הופכים להיות הרבה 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 יותר חזקים יחסית לאותם כוחות של ארגונים ושל פרטים שפעילים בתחום התקשורת העצמאית, וזה בהחלט מעניין לראות את העלייה והצמיחה, אפילו שהתחום של תקשורת עצמאית למעשה הוא קיים די הרבה שנים בצורות שונות, ואפשר באמת גם לראות כל מיני ניואנסים שם, כי חלק מהתקשורת שאנחנו מגדירים תקשורת עצמאית יכולה להיות שוות ערך לתקשורת שעושה איזשהו ארגון חברתי ומעוניין להוציא את הדברים שלו החוצה, ואנחנו יכולים במקרים מסוימים להכליל את זה תחת הקטגוריה של תקשורת עצמאית. להחתי, המאבק הזה, מצד אחד, ההתחזקות של התאגידים הגלובליים, ומצד שני, ההתחזקות של כוחות אזרחיים עם פרטים כאנשים ועם שמייצגים ארגונים שונים, הוא למעשה הסוג של המתח שיכול להגדיר לנו את התחום הזה בצורה די טובה. גם פיטר וגם בטי נתנו את הדוגמאות של העלייה של האינדי מדיה, שלמעשה הצמיחה שלה והגדילה שלה בכל העולם, אמנם לא הייתי מתייחס רק לאינדי מדיה, כיוון שיש עוד עשרות ומאות ואלפים גופים שעושים עבודה די דומה, אבל האינדי מדיה תפסה איזשהו פוקוס בשלבים מסוימים. אבל זה מראה שזה עונה על איזשהו צורך
שהוא הולך וגדל בחברה האזרחית, להוציא קולות מסוימים. זה מראה שהכלים הם הופכים להיות הרבה יותר נגישים לקבוצות יותר גדולות, והשאלה הגדולה שנשאלת היא, מעבר לעניין של העצמאות, שזו שאלה מעניינת כשלעצמה, זה בעצם מה האימפקט או מה היכולת של תקשורת עצמאית לעשות שינוי חברתי, כי בסופו של דבר, מעבר לעניין של להוציא איזה נושא או תת נושא החוצה לציבור, שתקשורת עצמאית הרבה פעמים גם משתמשת בתקשורת המסחרית ונעזרת על מנת שזה יצא החוצה, אם מפגינים מצלמים בבילין, הרבה פעמים החומר הזה עובר לערוץ 2, ערוץ 3, ערוץ 1 וערוצים נוספים, על מנת שזה יצא למרב האנשים בחוץ. השאלה, לפי דעתי, היותר חשובה זה איזה סוג של שינוי אכן תקשורת עצמאית יכולה לעשות בשדה החברתי, והאם יש לה איזשהו אופק להתפתחות שהוא, בוא נגיד שהמדרגות ההתפתחות הן הרבה יותר משמעותיות מבחינת היכולת שינוי ממה שנעשה עד היום. אני אעביר את רשות הדיבור. תודה רבה. ואני שמי חולות מסלחה ואני עובדת במרכז העלם. מרכז העלם זה מרכז הזה לתקשורת. התרגום של המילה העלם בעצם זה תקשורת. המרכז שלנו, טוב, אנחנו גם מייצרים מדיה, מדיה עצמאית, וגם עובדים כפעילים בתחום התקשורת. אבל אני אתייחס קודם כל למרכז, מה זה מרכז העלם. המרכז בעצם נוסד בשנת 2000. בעקבות אירועי אוקטובר 2000, בעצם אנחנו היינו קבוצת תלמידים באוניברסיטה שראינו איך התקשורת מציגה את האמת, והחלטנו, אוקיי, אנחנו מתקדמים, מצלמים ועושים, בעצם זה מה שאנחנו עושים, מצלמים ומציגים את האמת, מה שהתקשורת מתעלמת מהם. אני זוכרת עד היום שכל התקשורת הישראלית, המיינסטרים, ובעצם הסתכלו על הנושא של אירועי אוקטובר, היה מין הסתה לאזרחים הערבים, והמציאות הייתה מעוותת ולא נכונה, ולזה, כאילו, זה מה שהביא אותנו לעשות את הרעיון הזה של מרכז העלם. המרכז, יש למרכז מטרה כפולה, מחד לשנות אופן הייצוג לאזרחים הערבים בתקשורת הישראלית, ומצד אחר גם כן לעשות אמפאורמנט, חיזוק לחברה הערבית בתחום התקשורת, כך שהדברים ייראו אחרת. אנשים יתחילו להיכנס למדיה, ואם זה לעשות סרטים או להתראיין באמצעי התקשורת, והדברים ייראו אחרת. כמובן שהדגש שלנו הוא על המיינסטרים, ופחות על התקשורת העצמאית. אבל למה יצרנו תקשורת עצמאית? כי המציאות מעוותת למדי, ואנחנו לא מצליחים להשתלט על זה, אז אמרנו, אוקיי, אנחנו נעשה חדר הפקה. למרכז יש חדר הפקה משלו, שאנחנו מייצרים כמעט בכל שנה מעל 4 סרטים. הסרט של בד אנד ברקפאסט זכה השבוע הזה בפסטיבל של דוק אביב, בפרס הראשון לסטודנטים, ואנחנו הפקנו אותו, עשתה אותו סטודנט לתקשורת שלו, באה אלינו למרכז העלם והציעה את הרעיון הזה, ואכן עזרנו לה ועשינו את הסרט, והסרט הזה זכה. כמובן, אנחנו מנסים להציג אמת שהיא לא מצגת בתקשורת הישראלית, או שהיא מעוותת או שהיא בכלל לא מצגת. אז זה הרעיון שלנו מאחורי התקשורת העצמאית. ערב טוב, קוראים לי אהוד. בכמה מילים על הטלוויזיה החברתית, היא עלתה לאוויר בסוף 2005, תחילת 2006, ממש בנינו אתר והתחלנו להכניס לשם כתבות. כשהרעיון המרכזי היה להבין תכנים שפחות מיוצגים בתקשורת המסחרית או הממסדית. בהתחלה זה באמת היה יותר ההפגנות של בילעין נגד החומה ודברים מהסוג הזה,
אנחנו העברנו אותם ל-Ynet, ל-NRG, גם אז הם בעצמם היו בתחילת הדרך שלהם כדי להכניס וידאו לאתרים שלהם, והם תמיד אמרו, זה לא חדשות, זה לא אטרקטיבי, זה לא, זה לא, זה לא, דחו אותנו, ובעצם דחפו אותנו להפיק בעצם את האתר העצמאי שלנו, שבהתחלה המחשבה הייתה אתר שיהווה במה לפעילים, לפעילות, בדיוק כמו שבטי ציינה כאן, לא צלמים מקצועיים, לא אנשי קולנוע שעושים סרטים, אלא קודם כל פעילים חברתיים שלמדו איך לעשות שימוש עם המצלמה, וידאו או סטילס, כדי לקדם את השינוי, שינוי הסדר החברתי. אחרי שנה שככה גם קיבלנו איזושהי תעודה וחיזוק, ואנשים התחילו לצפות יותר ויותר, וקיבלנו המון תמיכה במיילים, הבנו שבעצם אנחנו לא רוצים רק אתר שיהווה במה, אלא באמת לשנות את הסדר החברתי, כלומר גוף עצמאי שמייצר תקשורת, שהוא מציג גם הרבה פעמים את האופן שהתקשורת המסחרית מציגה את המציאות, כשאנחנו מציגים את הצד האזרחי. לתשובה מה זה עצמאי, אז ברור שהיום השיח התקשורתי הוא בעצם שיח ביטחוני-כלכלי, ואנחנו רוצים להציג שיח אזרחי-חברתי. בעצם אם היום המציאות, כשהתקשורת מציגה אותה, היא מכפיפה את האזרחי והחברתי אל הביטחוני והכלכלי, אנחנו רוצים לעשות את זה ההפך. וכשאנחנו מדברים על עצמאי, זה כמובן ללא אינטרסים של בעלי הון, ללא פרסומות שיתו את האופן שאנחנו נציג את הנתונים. היום הרבה גופי תקשורת, גם שהם בהקמה וגם שהם מתקיימים, הם רואים בתקשורת כסוג של השקעה. כלומר, בעלי הון באים ומשקיעים בתקשורת. רואים בתקשורת מוצר שהיום שמים בו 10 שקלים ומחר הם יקבלו 15 שקלים. כלומר, מדובר פה בהשקעה. אנחנו בעצם מדברים על תקשורת שהיא כלי דמוקרטי, כלי אזרחי, זה לא מוצר שמשקיעים לתוכו כסף, זה לא משהו שמניב הכנסה ורווחים, אלא זה תקשורת ככלי דמוקרטי שמשרת את הציבור, ולכן זה חייב להיות עצמאי ולא מוחזק בידיים של בעלי הון. זה לגבי עצמאי. השאלה שאני רוצה להפנות לפאנל, אתם מוזמנים לענות באיזה סדר שנראה לכם. היות ואחת המטרות המרכזיות של תקשורת עצמאית או תקשורת אלטרנטיבית היא בעצם לחלחל מסרים או איזשהו סולם ערכי אחר לתוך המיינסטרים, המיינסטרים הישראלי, אחת השאלות או הביקורות שבדרך כלל מופנות לכל דבר שהוא אלטרנטיבי, שהוא הפך להיות די פופוליסטי, לפחות בשמאל הרדיקלי שאני נחשפת אליו, היא האם באיזשהו אופן העובדה שזה אלטרנטיבי לא משמרת ומקבעת את זה במה שנקרא בשוליים, ולא באמת מאפשרת לחומרים לחלחל למיינסטרים. ולכן השאלה היא, עד כמה האלטרנטיבי נשאר אלטרנטיבי, נשאר בשוליים ומקבע את השוליות של המטריה, ועד כמה באמת המיינסטרים נחשף לצילומים ולחומרים? דווקא אני ישבתי כל הלילה וחשבתי איך אני אעביר, אני יודעת שזה ערב מחווה לתקשורת העצמאית, אז ישבתי ואמרתי איך אני אעביר את המסר הזה שמה שבטי בעצם עשתה, אבל בשיטה שלה, שכן אלטרנטיבי, לפחות מהתפיסה שלנו במרכז ומהעבודה שלנו נתפס כשולי. אני רוצה לדבר על הטלוויזיה העצמאית בחברה הערבית, איך שהיא מייצרת בחברה הערבית. רוב הארגונים, רוב החברה האזרחית והערבים מייצרים טלוויזיה עצמאית. זה לא רק העלם. אנחנו העלם פועלים כניו קומוניקטור. אנחנו מנסים לשווק את החברה למיינסטרים הישראלי. אבל כל הארגונים החברתיים הערבים, הפלסטינים בישראל, לכל אחד יש לו סרטים משלו, כל אחד בתחום המחאה שלה. נניח שנשים נגד אלימות, יש להם סרטים משלהם, שהם מייצגים את האמת מאחורי התופעה הזאת ואיך נאבקים בה. אבל כל הסרטים האלה הופכים
אני חושבת שאצלנו, לפחות בחברה הערבית, זה הפך להיות מעצמאי, אלטרנטיבי למגזרים. אף אחד לא צופה בהם. יש הרבה מקומות, יש את האקטיב טיווי, יש את הטלוויזיה החברתית, אבל גם למקומות כאלה הם לא נגישים. אני אומרת מתוך ניסיון, כי אנחנו מייצרים סרטים, ואני רואה שהסרטים שלנו הם לא מצפימים, מי צופה בהם בכלל? אנחנו כאזרחים ערבים, הערבים, הקהילה הפלסטינית בלונדון, הקהילה הפלסטינית בקנדה, אבל על הסרט של הנגב מישהו שמע, למרות שהוא זכה בהרבה פרסים פה בארץ ובחול. נראה לי שאני די מצטערת להגיד את זה, אני יודעת שזה הכנס של התקשורת העצמאית, אבל לי מתפיסה אישית וגם מהניסיון שלנו במרכז, לאט לאט תקשורת זאת הופכת, במיוחד שמדובר באזרחים הפלסטינים, לשולית ומגזרית, ששייכת אף ורק למגזר עצמו. תודה. אני רוצה להגיד כמה דברים לגבי השאלה הזאת. דבר שאני חושב שחלק מהבעיה של חוסר בהצלחה של מאבקים חברתיים ושל ארגונים לשינוי חברתי, זה חוסר האמונה שלהם ביכולת שלהם להפעיל את כל הכלים שעומדים לרשותם, כולל הנושא של תקשורת עצמאית. היכרות של הרבה שנים עם ארגונים ודוברים, בדרך כלל העמדה היא שרוצים להגיע לערוץ 2. רוצים להגיע למקום שמגיע לכמות גדולה של אנשים, כי שם לכאורה יש יכולת השפעה יותר גדולה. ומרגע שבעצם נקודת המוצא היא כזאת, באופן טבעי, שואלים את השאלה, איך אני מגיע לערוץ 2? ואז בעצם מתחילים את כל המעגל הזה מהסוף. וצריך פה לרכך את המסר, פה צריך לעשות איזשהו גימיק, פה צריך לעשות כזה מדבר, שם צריך לעשות כזה מדבר, ובסופו של דבר אנחנו מגיעים לדבר שהוא הרבה יותר רחוק ממה שחשבנו להוציא החוצה. מעבר לזה, אותם ארגונים שלמעשה כל הזמן מדברים על העצמה. זאת אומרת, הם מדברים על העצמה לתושבים, הם מדברים על העצמה רעיונית של רעיון מסוים שהם רוצים להביא לחיזוקו של הרעיון או של העמדה או של הכיוון. הם מדברים על העצמה שלמעשה הם שוללים עוצמה מעצמם על ידי זה שהם נותנים את כל הכוח בידיים של כלי תקשורת מסחריים ותאגידים. מזה לא בהכרח נובע שמה שצריך לעשות זה אך ורק לעשות דברים איזוטריים, להסתפק באותם שבעה אנשים שצופים בסרטים או באתר, או 1,000 אנשים או 5,000 אנשים, זה בהחלט נקודה שצריך לקחת בחשבון, העניין שרוצים להגיע לכמות גדולה של אנשים, כי אם מגיעים עם נושא שהוא צודק לכמות גדולה של אנשים, יש יותר סיכוי שהעמדה שמנסים לייצג ולהעביר היא תתקבל ותשנה איזושהי מציאות. נקודה נוספת, כשיש איזשהו נושא שהוא גדול מכולנו והוא צודק, אלא אם כן יש איזו קטסטרופה, אבל בדרך כלל, לפחות מהפרספקטיבה שלי של 20 שנים של פעילות, גם אם לא תעשה שום דבר, בצורה קיצונית אני אומר את זה, מבחינה של תקשורת עצמאית, כן? לא מבחינה של אקטיביזם. אז בסופו של דבר, אנשים, אם הנקודה היא נכונה, ואם הנושא הוא נכון, ואם הצדק, אם אפשר לנחס את הצדק לאיזושהי עמדה או לאיזשהו ארגון, אבל אם הצדק הוא אכן לצדך, אז בסופו של דבר, רוב הציבור מגיע לאותה מסקנה שאתה הגעת 10 שנים או 20 שנה לפני כן. אני יכול לתת דוגמה אחת בתחום האקולוגי. אני זוכר מפעילות בפעולה ירוקה ובארגונים מהסוג הזה לפני 10 ו-15 שנה, שהנושא של התחממות כדור הארץ וכל הנושאים של, באופן כללי, הנושאים האקולוגיים נתפסו כמשהו לגמרי איזוטרי. זה לא הדברים שעניינו לא את התקשורת, זה לא הדברים שעניינו את הציבור, אף אחד לא הבין בהם. וכל מי שהגיע לאיזושהי הפגנה, שלא נדבר על התחממות כדור הארץ, שזה היה לגמרי מחוץ להבנה, לנושאים האלה זה, בסופו של דבר, התפיסה הייתה שהם דמעונים, בדרך כלל התלווה לזה גם אלימים, כיוון שהתקשורת בדרך כלל מוציאה איזשהו אקט מסוים של אלימות.
ודוגמה נוספת זה הנושא של העלייה של האינדי מידיה מסיאטל ב-99, פראג ב-2000 וכן הלאה, כשלמעשה הדימוי התקשורתי שיצא דרך המידיה, דרך התקשורת מסחרית תאגידית, היה דימוי ברובו של חבר'ה חסרי אחריות, משועממים, אלימים. ואם סוקרים את אותם אייטמים שנעשו על ההפגנות, מעט מאוד ניתן ספייס ובמה לטענות האמיתיות שאותם מפגינים ישמיעו, הטענות הענייניות. ובכל זאת, למרות זה, במידה מסוימת גם בזכות תקשורת עצמאית, אבל אני חושב שהרבה בזכות תהליכים אחרים, שכמות יותר ויותר גדולה של אנשים הגיעה למסקנה שהצדק נמצא לפחות בחלקו, עם חלק מהטענות של אותם מפגינים, וסדר היום בחלק מהישיבות של קרן המטבע ושל הבנק העולמי לאחר מכן, וכמובן עשרות ומאות סימפוזיונים באקדמיה הוקדשו לנושאים האלה, והנושאים האלה בסופו של דבר הם עדיין מחלחלים ויוצרים איזשהו שינוי בשטח. לאן הדברים הולכים בסופו של דבר זה קשה מאוד לדעת, כיוון שהכוחות באמת הם פועלים לכל הכיוון, לכל הכיוונים, כשלמעשה מצד אחד יש כוח שהוא הרבה הרבה יותר חזק כשמסתכלים על זה אובייקטיבית, כוח של הכלכלה והתאגידים ושל הכספים, הוא כוח שהוא פשוט בצורה מפלצתית מחזיק עוצמות בידיים שלו, אבל במציאות אנחנו רואים שיש כיסים של התנגדות, יש ארגונים שמתנגדים, יש אנשים שחושבים שהתהליכים האלה הם לא נכונים ועושים פעולות לשנות את זה, ויש הרבה אנשים שמושפעים, ובסופו של דבר אי אפשר לדעת אם זה הולך לכיוון הזה יותר או הולך לכיוון השני. אני אגיד אולי עוד כמה מילים, איך שאני רואה, את המילה אלטרנטיבה או תקשורת אלטרנטיבית, שכן מכורך העניין היא אומנם נמצאת בשוליים, אבל המושג אלטרנטיבה הוא לא מתייחס בשוליים, אלא מתייחס על ליצור אופציה אחרת או לתת איזושהי דרך שהיא דרך שהיא שונה מהדרך המיינסטרימית, ואני יכולה לראות את זה אולי שלוש דוגמאות מרכזיות. דבר ראשון, האלטרנטיבה של מאיזה אינטרס אנחנו מגיעים בסיקור, בנושאים, בסיפורים שאנחנו רוצים להעביר, שזה כן, זה איזושהי אלטרנטיבה לכל הכוחות השוק שמניעים את התקשורת הממוסדת, שזה תפיסה של לבוא מתוך אג'נדה, לבוא מתוך איזושהי אמונה, ולא מתוך איזשהם מניעים חיצוניים שהם כלכליים או מדיניים או ביטחוניים או מה שלא יהיה. הדבר השני, זה האלטרנטיבה באיזו צורה לסקר את הדברים, ובמה לשים יותר את הדגש, פחות את הדגש, מה עד כמה לרד יותר לדברים שהצהובים, האלימות, הדברים שכדי למשוך את הקהל, עוד כמה להיות נאמנים לדרך שלנו. ואני חושבת שהדבר השלישי אולי הוא המרכזי, לפחות מבחינת העשייה שלנו ב-Active Skills, זה ליצור אלטרנטיבה בדרך שפונים לציבור או שמפיצים את המידע. לדוגמה, מה שאנחנו מתחילת הדרך כל הזמן מנסים למצוא, אבל זה דרכים עצמאיות ודרכים ישירות להגיע לאנשים, כמה שפחות להיות תלויים בתיווך הזה של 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 התקשורת שמונעת על ידי מינים שאנחנו לא מאמינים. זאת אומרת, דרכים ישירות זה יכול להיות גם לא לחכות שיצרכו אותנו, לא לחכות שיכנסו לאתר שלנו, אלא פשוט לתלות את התמונות ברחוב ולעשות תערוכות רחוב. אנחנו בצורה ישירה להגיע לאנשים ולדבר אליהם. ולגבי
עד כמה באמת אלטרנטיבה משפיעה, או עד כמה השוליים הם משמעותיים. אני חושבת שזה גם, שוב, אף אחד מאיתנו לא יכול לדעת, הוא לא יכול לחזות את העתיד או את העדים, ואני גם חושבת שזה לא מה שצריך להניע אותנו. זאת אומרת, מה שמניע אותי, או מה שמניע, אני חושבת, אני יכולה להגיד באופן גורף את הקבוצה שאנחנו עובדים בה ביחד, זה לאו דווקא הביטחון שמה שאנחנו עושים ישנה בצורה ברורה את המציאות. התקווה היא שכן, אבל אנחנו קודם כל עושים את זה בגלל שזו הדרך שאנחנו מאמינים בה. ואם אנחנו באים ואנחנו מאמינים שהתקשורת הממסדית, אנחנו לא מאמינים בדרך שהיא פועלת, אז זה קודם כל לפעול בדרך הישירה שאנחנו מאמינים בה. ובזה אני חושב בא לידי ביטוי האלטרנטיבה, זה עצם זה שזה בשוליים, כן, כי זה מעצם ה... כי זה קורה, אבל הרעיון המרכזי זה ליצור דרך אחרת, או לתת דרכים אחרות או אופציות אחרות למה שקיים. אני חושב שמבחינת על מה להשפיע ואיך להשפיע, אז קודם כל אנחנו רוצים להשפיע על התקשורת הממסדית והמסחרית. והרבה פעמים אנחנו רואים שהאופן שאנחנו מייצרים את הכתבות גורם לזה שנושאים שלא קיבלו ייצוג בתקשורת, אחרי זמן מה הם מתקשרים אלינו ומבקשים, היה לכם כתבה בנושא הזה והזה, אנחנו רוצים את החומר, ואז אנחנו נותנים את זה. ובדרך הזאת אנחנו בעצם מכניסים את אותם תכנים לתקשורת המסחרית שהציבור נחשף אליהם. אבל יש פה באמת איזושהי שאלה אם זה נכון, כי הרבה פעמים באופן שהתקשורת המסחרית מסקרת את אותם חומרים שאנחנו נותנים להם, היא עוד פעם משמרת את הסדר שהם רוצים ולא את האופן שאנחנו מסקרים. כמובן שלא לוקחים את הכתבה שלנו כמו שהיא ושמים אותה, אלא הם לוקחים את החומרים שצולמו ועורכים את זה ועושים עם זה מה שהם רוצים. זה קרה כמה פעמים עם צלמים נוספים, וגם יש את השאלה הזאת מה לעשות כשהתקשורת פונה אלינו, כי הרבה פעמים, ואני יכול אולי, זה הכי אולי רואים את זה בבילעין, אני חושב שכמעט התקשורת הערוצים הנפוצים כמעט כבר לא מגיעים. אתם יודעים שאחרי ההפגנה, אם יהיה משהו מעניין, יתקשרו אליהם הצלמים העצמאים ויודיעו להם, יתקשרו אליהם, ישלמו להם, לא ישלמו להם, יתנו להם קרדיט, לא יתנו להם קרדיט, אבל בעצם הם הופכים לסוג של הפועלים המסתכנים שרצים דרך הכדורי גומי והגז והאבנים ומביאים את החומרים, ואם יש משהו טוב, אז ערוץ 2 יקנה את זה ב-100 דולר. אז באמת השאלה אם צריך לשתף פעולה עם התקשורת, ולכן חייבים לחזק את התקשורת העצמאית ולהראות שהרבה מהציבור רוצה את התכנים האלטרנטיביים, ואז התקשורת המסחרית והממסדית ישנו את האופן שהם אולי מתייחסים אל הדברים. לדוגמה, נושאים שאנחנו בטלוויזיה החברתית התחלנו לטפל בהם לאחרונה, זה מין מבזק ביקורתי על האופן שהתקשורת מדווחת על המציאות. וההנחה שלנו זה שתוך כמה זמן התקשורת תתייחס לזה, כי בעצם זה מעין מבזקים שאנחנו מדווחים על התקשורת, איך הם משדרים את הסדר החברתי ולא פועלים למען הציבור. ויש לנו איזושהי הנחה שתוך כמה זמן תהיה איזושהי התייחסות, ולכן גם בחרנו לעשות את הדבר הזה. גם צריך להסתכל על זה שאומנם אלטרנטיבה זה לא אומר בהכרח שוליים. הטלוויזיה החברתית לקחה על עצמה להיות במה להמון צלמים ואורחים, שלא כל אחד רוצה ליצור איזה בלוג עצמאי ולא כל אחד רוצה ליצור מנגנוני הפצה עצמאיים. אז אנחנו לוקחים את שני התפקידים, גם יצירה של התוכן וגם בעיקר ההפצה של התוכן. ונכון היום, אמנם זה מעט, אבל יש לנו כ-12,000 נמענים שמקבלים את האימיילים, ויש כ-50,000 כתבות נצפות בחודש באתר, ויש לנו ערוצי הפצה נוספים, אם זה דרך הטלוויזיה, הערוץ הקהילתי מכאן, ועוד פרויקט שאנחנו מקדמים, שאנחנו קוראים לו הטלוויזיה החברתית הנודדת, שזה להנגיש את התכנים שלנו לקהלים שהם לאו דווקא היו נחשפים בצורה ישירה דרך האינטרנט, אלא אנחנו מגיעים לכל מיני מרכזים קהילתיים, מתנסים, ופשוט מקיימים הרצאות, מציגים את התכנים, מקיימים דיון, וככה ציבור הולך וגדל, נחשף אל התכנים.
אז נכון שזה עדיין לא רייטינג של ויינט או ערוצים מסחרים, אבל זו הדרך שבחרנו, ואני מקווים שהיא קצת תשפיע. אני מודה לכל החברים בפאנל, ואנחנו נעבור לטקס ההוקרה. לפני שנעבור ממש לפרסים הגדולים של הערב, אנחנו כן רוצים לחלק אות הוקרה למספר פעילים חברתיים. מומו יואל מאקטיבי, על הוותק והחלוציות בתחום התקשורת האלטרנטיבית. נציג או נציגה מאקטיב סטילס, על מודל העבודה הצוותי ועל תערוכות הרחוב. יוסי יעקב על כתבות וידאו יסודיות ורבות שהפיק בשנה האחרונה. ערן ורד על ההדשה המכוונת אל פעילות המשטרה ועל המשטרה. יעין. אוקיי. אנחנו מעניקים גם לישראל פוטרמן על ההתמדה בציון המאבק נגד חומת ההפרדה, כאמור. גיא דודי על הכשרת פעילים חברתיים לעשות שימוש במצלמה, וכמובן על התוכנית יומן אזרחי שמשודרת בטלוויזיה. זה אגב ישראל. והפציעה. יאיר גיל על ההתמדה בצילומי הסטילס על פני שנים רבות. דניאל ארליך על הפקת התוכנית יומן חייתי. רנין ג'רייס על התיעוד להנצחת הנכבה. אורי זקם על תיעוד בווידאו ובסטילס של הכפרים הבלתי מוכרים. אלי חמו על תיעוד מתמשך של מאבקים חברתיים. עימד בורנט על תיעוד המאבק בגדר ההפרדה במקום מגוריו בלעין. כמובן לא יכל להגיע מבלעין לכאן וביקש שמישהו יעביר את הפרס. וידאו בצלם, אני לא יודעת אם יש פה נציג של בצלם, על תיעוד רב שנים של הפרות זכויות האדם בשטחים. ומרכז עלם, חולוד, את תקחי את הפרס, על העשייה להגברת ייצוג הציבור הערבי בתקשורת הישראלית. ולעניין הפרס המובטח, אנחנו קיבלנו באמצעות המייל המלצות שהובילו אותנו לקבל שתי החלטות. החלטה אחת, להכפיל את גובה הפרס מ-1,000 ל-2,100 שקלים. אני מזכירה שאין לנו בעלי הון שמנמנים את הפעילות שלנו. והשנייה, לשתף את הפרס עם 3 זוכים, במקום זוכה אחד יהיו 3. ואני רוצה להזמין את 3 הזוכים לקבל פרס בסך 700 שקלים לכל זוכה. את יוסי יעקב, בכתבות וידאו רבות ומעמיקות, במיוחד על הוידאו אקטיביזם במניעת פינוי בתים. את דניאל ארליך על התמדה במשך מספר שנים בהפקת התוכנית יומן חייתי, שעוסקת בזכויות בעלי חיים. ואת הקולקטיב אקטיב סטילס על מודל העבודה הצוותי, שמאפשר להם להיות בכל מקום ולהפקת תערוכות הרבות. אני רוצה להודות שוב למרצה בטי בן בנישתי ולדוקטור פיטר למיש, ויש לנו פה
אנחנו שוב מאחלים החלמה רבה לישראל פוטרמן, אני חושבת שהוא לא חשב שהשם שלו הזכרנו ככה בפעמים הערב הזה, ואני מודה לכולם שהגעתם מכאן היום. תודה ורבה.